שלום דן אדיב. שלום רב. אני שמח לארח אתכם בביתי, רגוע אחרי, אפשר להגיד, תקופה מאוד מאוד מאתגרת, מלאת חוויות וסיפוק, ועם הפנים קדימה. מה זה באמת אומר להיות מנכ"ל צוות? קודם כל, להיות מנכ"ל צוות זה להיות אבא של 42 אלף חברים. להיות גם קשוב לביקורת. לנסות לפתור עד כמה שהוא יכול, מתוך ערבות הדדית, מתוך אהבת האדם, כמעט כל סוגיה שעולה. אם יש משהו שאתה לוקח איתך כמנכ"ל, אחרי תקופה כל כך ארוכה, זה שאתה נגעת באנשים ואתה סייעת לאנשים. זה שאתה מסתובב, ואחרי שנתיים, שלוש, פוגש אותך איזה חבר כזה או אחר, או אלמנה, או חברת צוות, או חבר צוות, או אחר. אתה טיפלת בי, תודה לך. אני גאה להיות כאן איתכם. אתם חלק מארגון צוות, אנחנו גאים בכם, ואנחנו נמשיך לטפל ברווחה, בבריאות, בטיפול בפרט. יש לנו עוד הרבה מאוד בעיות של האיוון ושל הזכויות ושל הגמלה, זה לא פשוט. אתמול, בשעות מאוחרות, ישב שר הביטחון בני גנץ עם שר האוצר וראש הממשלה עד 3 בבוקר. הייתה כוונה לפגוע בנקודות שניתנו על ידי הרמטכ"ל כאשר פרשנו, כדי להגדיל את הפנסיה וגם לפגוע במשרתי הקבע בעתיד. אני יכול להגיד לכם, לפחות מהמידע שאני קיבלתי כשדיברתי עם ראש מטה של שר הביטחון ומהכתבות האחרונות שכרגע מתפרסמות באינטרנט, שהנושא הזה לשמחתי נסגר ולא תהיה פגיעה. צריך להיות גאה בעניין הזה, וזה הסיפוק הגדול ביותר, שלא תבין לא נכון. לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל, או תלמד לתת לתת. בגלל חלה אני חופשי ואין לי בעיה, אבל היום זה יום לא קל לי. הכרתי בן אדם מדהים, בן אדם יוצא דופן, בן אדם חריג, בן אדם שאין לו רגע זמן לא לטפל במשהו. זה לא פשוט, אחרי 18 שנה, שאתה נוסע עם בן אדם אלפי קילומטרים, אתה נמצא איתו בפגישות, בסיורים, בסניפים, במחוזות, בהרמת כוסית, במפגשים עם חברי כנסת, במפגשים עם חברי ראשי ארגונים, ולראות אדם כזה שבקי בחומר, בעל מקצוע למופת, אדם שאין לו אח ורע, אני אומר לכם, הוא מנכ"ל לדוגמה ולחיקוי. הוא עשה דברים שאי אפשר להאמין שאדם כזה כל כך מסור עושה את מה שהוא עושה. וזאת ההזדמנות בשבילי דן להגיד לך כמה אני אוהב אותך, כמה אני מעריך אותך, כמה אני מוכיר אותך, ואני רוצה שתדע, הקהל היפה והאיכותי הזה שנמצא כאן, כולם פה יודעים מי אתה, ועוד רבבות חברי צה"ל, חברים, חייבים לך הרבה מאוד זכויות. אתה איש זכויות, אתה בן אדם שכל אחד היה גאה לעבוד איתו. זה לא סוד שאני אדם, אמרתי לך, שלוקח את העבודה איתו הביתה, איך אמרה לי אשתי? זה היה 18 שנים של צבא. תמיד אמרו שאני מחובר לפלאפון. והוא דולק, גם בלילות. על כל פנייה אתה עונה. ולפעמים התשובות חיוביות, לפעמים התשובות הן לא נעימות, ואתה לוקח את זה איתך, ואתה חי את זה. אז זה באמת מצריך הרבה מאוד תעצומות נפש, לא מעט. אם אתה רוצה לתת שירות, אתה צריך לתת אותו עם כל הלב, עם כל הנשמה, ולהיות זמין. לבוא לאנשים, לפגוש אותם, לטפל בהם. אין ספור בעיות. וזה נכון. לזה צריך סבלנות, צריך חמלה, הדלת צריכה להיות פתוחה. 18 שנים, חי שנים.
שירות מלא סיפוק של עשייה, שאתה קם כל בוקר, ואתה יודע שאתה עושה טוב לאנשים. דרך ארוכה, אני כאוב בנדודה. דן, אני רוצה להגיד לך באופן אישי, לא כולם מבינים, אבל זה תפקיד, אני לפעמים ממשיל אותו לתפקיד של רמטכ"ל בעצם. זה בכל הארץ, זה לפגוש את האנשים, זה להקשיב, זה לדבר, זה להיות סבלני, וזה 41,000 משפחות, זה לא פשוט. כשיש לנו בדרך כל מיני חורשי רעתנו, קצת רשתות חברתיות, קצת רעש מפה, קצת רעש משם, צריך לשים לכל אחד תשומת לב, כי בסופו של דבר, המחויבות שלנו לגמלאי צה"ל, באשר הם, ואנחנו צריכים את צוות חזק ויציב, כי בסוף זה הארגון היחיד ששומר ומגן באמת על זכויות גמלאי צה"ל, ויש פה המון עבודה סביב הדבר הזה. היום נורא חשוב לי להשקיע במה שדן עשה 18 שנה, הוא היה שם בשבילנו. אז דן, אני מאחל לך בהצלחה, אני מבטיח לך שאני אעשה את הכל כדי שהארגון הזה ימשיך לשמור ולהגן על זכויות הגמלאים. בשביל זה הקימו את צוות לפני 62 שנה, ואנחנו כנושא הדגל נמשיך ונעשה את זה. דן נדיב, עוד אפשר להגיד שהוא אחד האנשים שכאשר אומרים את שמו מיד יודעים מה המוסד שהוא שייך אליו, זה לא כל אחד. וכשאומרים דן נדיב יודעים שמדברים על צוות, וכשמדברים על צוות מדברים על דן נדיב. כלומר, כל הדברים האלה בסך הכל מביאים את האיש הזה שעמד יחד איתנו במשך הרבה שנים, חי שנים כמו שכולם אומרים, ועשה עבודה יוצאת מן הכלל. דובר פה הרבה מאוד וכל המוסיף גורע. אני חושב שזה ממצה את האיש הזה, את היכולות שלו ואת מה שאני אומר תמיד, שאדם צריך לעשות דברים באמונה במה שהוא עושה, להאמין וגם לאהוב את מה שהוא עושה. ואני אגיד לך, דן, ולמשפחה, לאיריס, לילדים, לנכדים, יש לכם אדם שהוא מיוחד במינו, בכל המשמעויות היפות של המילה הזאת. דן, תודה רבה, איחולי הצלחה וברכת הדרך בנתיבי חייך החדשים. שלך בריאות והוקרה, מוטי בר דגן וברוך לוי. כשמו כן הוא, נדיב. הוא אוהב בריאות ודואג עד אחרון החיילים ועד ראשון המפקדים שיהיו בידם כל הציוד, כל האמצעים, כל הטיפול האישי, שתהיה להם תחושה שיש מערכת לוגיסטית שלמה שעומדת מאחוריהם ודואגת לכל הצרכים שלהם. וכל זה טבוע בו כדבר עיקרי ביסודות שלו, לדאוג לכולם ולדאוג שהמערכת שהוא מופקד עליה היא באמת ממלאה את תפקידה עד למעלה ואחר כך עד למטה. הוא כאלה שיכול להיות שהם אמרו את זה מתוך קנאה. מה אתה כל כך זה, זה? יאללה, תפנה את הכיסא למישהו יותר צעיר. אתה רוצה להעביר ביקורת? יש דרכים אחרות. תהיה חבר צוות, תבוא, תיפגש, נדבר וכו'. זה שהחלטת ביום אחד שפוליסת הבריאות היא לא טובה ואתה מפסיק את החברות שלך בצוות ומתחיל עכשיו בכל מיני זה, זה לא טוב. אני לא הולך לשדה הזה, ואם יש מישהו שפגע בי, אם יש מישהו שפגעתי בו, ביקשתי ממנו סליחה. ואלה שממשיכים לפגוע בי, אני סולח להם מראש, שימשיכו. בסוף יש את האמת של האדם ואת שמו הטוב שהוא נושא, והוא נושא אותו בזכות. ובכל שנותיי תמיד אמרתי, זאת זכות להיות חלק מהארגון הזה. אנחנו שירתנו הרבה מאוד שנים למען ביטחון המדינה, ואנחנו צריכים להיות בהתנהלות שלנו, בהתנהגות שלנו, דוגמה לארץ ישראל היפה. אם יש בעיה כזו או אחרת, בעיה חברתית בחברה, ארגון צוות צריך להירתם כדי לעשות את החברה, חברה יותר מתוקנת. יש לי ציווי אחד,
ציווי של איך אנחנו עושים טוב כדי שהחברה שלנו תהיה טובה יותר, וזה התפקיד שלנו, ואיך אנחנו עושים טוב שגם ארגון צוות שהוא טוב ימשיך להיות טוב. עכשיו, כשאתה מרגיש שאתה תורם, כשאתה קם עם אנרגיות חיוביות יום יום, אתה מרגיש שאתה עושה, ואתה עושה טוב, ואתה מוערך, אז אתה ממשיך מטבע הדברים. וכשהגיע מה שנקרא הזמן, כי כולם חשבו, מה, תמשוך עוד שנתיים, סוף קדנציה, זה מדהים. כשהגיע הזמן, חשבתי שזה יותר נכון לקום באותה נקודת זמן, ולהתחיל את הפרק הבא בחיים. תקופה מאוד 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 יפה בחיים שלי, שהיא תיזכר. בכל אופן, יש לך אושר בעיניים ושמחה בלב. האושר הגדול ביותר זה באמת הסיפוק, אבל האושר מעל כולם זה האכסניה פה שכוללת את אשתי, את שלושת בניי, שלושת קלותיי וחמשת נכדיי. זה דבר שאין לו תחליף, וזו המתנה הגדולה ביותר שאתה יכול לקבל, כאחד שמגיע כבר אוטוטו לגיל 69 ומסתכל עוד כמה צעדים קדימה. אני במקור יליד טירת הכרמל, המעברה בטירת הכרמל, בשנת 53, ואשתי ילידת טבריה, שמה איריס, הייתה פעם מורה, היום היא מנהלת חברה לחוויית לקוחות, שימור, הכל דיגיטלי. אנחנו גרים פה במה שנקרא באושר, בסביבה מאוד מאוד שקטה. כמה זמן אתה גר פה? אתם גרים משנת פה? משנת 94, לא מעט. וואו. כשניסינו בשנת 83 גרנו בטבריה. ועברנו לכאן, כשעברנו לכאן היו פה גבעות, ואשתי אמרה לי, תשמע, אנחנו נגור פה. אמרתי, מה, איך נעזור את זה? ההורים שלך עוזרים לגדל את הילדים, הילדים קטנים. פה העתיד. בסך הכל הסביבה היא סביבה טובה, אני מאוד מאוד מרוצה. בטח עכשיו שאני קצת ככה בגמלאות וקצת יותר חופשי, יותר ממצא את החיים בתוך הבית. ואולי שאלה אחרונה למפגש פה, זה מה המסר שלך לנו לפעילי הטלוויזיה הקהילתי וידאו צוות? קודם כל צריך להגיד מילה טובה לאביב הדור, המייסדת הטלוויזיה הקהילתית, שמפה אני שולח לה כל הלב. אני הייתי המנכ״ל שיחד איתה למעשה נתן את הגיבוי למיזם היפה הזה. התל"ג צריך להיות בהחלט אבן יסוד משמעותית במסגרת ועדת יחסי ההסברה שמוביל אותה אבי אבין, אם מישהו יושב גם איתכם. הארגון צריך להמשיך ולתת גיבוי כאכסניה לכל ההשתלמויות ולכל המפגשים. והיא צריכה, אבל הכי חשוב, להביא לידי ביטוי את ארגון צוות. זאת אומרת, היות והתדמית שלנו היא לא מספיק, ואין מספיק מודעות למה שנעשה בצוות, צריך, מה שנקרא, עוד פעם, באמצעות מה שאתם עושים, להביא סיפורים אישיים, להביא כל מיני רעיונות, ולהביא אותם לידי ביטוי כדי שיגיע לכל החברות והחברים, וכמובן ללוות סניפים ומחוזות באירועים, כמו שאתם מלווים כרגע, ואני מאחל לכולכם, בלי יוצא מן הכלל, הצלחה, ושתעשו את הכל בנפש חפצה ובבריאות טובה. והמסר האחרון שלי זה לארגון עצמו, לכל החברות והחברים. תראו, אנחנו חייבים, בכל בוקר, להעריך את מה שיש לנו בארגון. להסתכל על החצי כוס המלאה, שהאהבה תהיה אהבת חינם, שזה יבוא הפרגון, ההדדיות, הרי אנחנו ארגון של ערבות הדדית, ולשים, גם אם יש ביקורת, לנהל את הביקורת בצורה תרבותית, ואת כל המריבות, ואת כל מה שמסביב, כל מה שקורה ברשתות, באמת, באמת, לדחוק הצידה. כי חבל, כי יש לנו באמת ארגון יפה, והכי חשוב, אנחנו צריכים לשמור עליו. לשמור עליו. מאוד מאוד חשוב. אם האנשים יפנימו את מה שאני אומר, אין לי ספק שהארגון הזה ימשיך ויצמח ויגדל, וימשיך להיות הבית של כל גמלאי צה"ל. אז תודה רבה. תודה רבה לך, היה מאוד מעניין. גם לי. שתמיד תמשיך לגדול, ושתמיד
ברוכים הבאים למסיבת חנוכה של צוות סניף הרצליה. אנחנו מגיעים לרגע מרגש אחד מסיעי הערב. קשה להעביר את התחושה. לפני שנה נחתו אצלנו במשרדי המחוז גילי, שנמצא כאן מאחורי הקלעים, הוא איש מקצוע, מוסיקולוג, אקדמאי במקצועו, ואשתו אורית שיושבת שם למעלה. באו אליי עם הצעה להקים חבורת זמר. היום אנחנו מתרגשים, זו הופעת בכורה. הם שרים בפעם הראשונה, חבורת הזמר של מחוז השרון. שירים עוד לך החוזה עד שתהיה